דוד אליך אדוני אקרם צורי אל תחרש ממני ונתחש ממני ונמשלתם עם, עם יורד אבור שמע כל תחנו נאי ושבעי אליך ונושא ידיי אל דביר קודשך, עתים שכני עם רשעים, ועם פועלי אבן, דוברי שלום עם רעיהם, וראה בלבבם, תן להם כפה עולם, וכרוע מעלה כמעשה ידיהם. תן להם, השבגם אולם אליהם, כי לא יבינו. אל פעולות אדוני, ואל מעשי ידיו, יהרסם ואלוהי בנם. ברוך אדוני, כי שמה כל תחנוני, אדוני.

את עמך, וברך את נחלתך, ורעם ונעשם עד העולם.